שלום, ממני? עם אנה. אנה, שלום לך. שלחתי לכם מייל, אני רק רציתי לוודאות שהוא הגיע וקיבלתם אותו. מי אתה? נזרי. איך? נזרי. נזרי? כן. מתי שלחת היום? היום, לפני 10 דקות, רבע שעה. אני יכול להגיד לך מה הכותרת. שלחתי את זה לאינפו. כן. מה, בנושא של פלאפון? כן, כתב תביעה נזרי נגד פלאפון. כן, שנייה אחת, אני יודעת את זה. הלו? כן. כן, זה התקבל. אוקיי, בסדר גמור. תודה לך. בסדר? אוקיי, ביי. להתראות.